נשלח לרפאלוב, לוקח את זה ארביטמן, הכדור עובר אותו, קיאל נדחף על ידי הסוס, לא אומר ליאני. אתה צודק, ליאני. אין כאן פנדל. נכון. סוס בסגירה מצוינת. בלשבילי, לוקח מצרפתי. הסוס מתקן. עובד, עובד הסוס. כן. את לא יוצאת קדימה. לא, בינתיים היא מצליחה במשימה שלה, כי היא בית"ר ירושלים. שאלוב, סטיבן כהן, סוס שומר על רפאלו ולוקח לו את הכדור. ראשון, מצליחה להוביל כאן 2-0 על הפועל פתח תקווה. קולמה, הסוס. עוד עכשיו יכולה לצאת למתפרצת עם ניר ביטון. לא ניגש לביתה. הכדור פוגע בדודו ביטון, יש כאן הזדמנות נוספת. כל 11 השחקנים של הפועל פתח תקווה נמצאים עכשיו במחצית המגרש שלהם. לא להאמין, אנחנו נמצאים רק בדקה. טובה יותר בפתיחת המחצית השנייה, 8 דקות. מוריד. כן, עזריאל נלחם על הכדור הזה ועושה גלישה ששווה כרטיס צהוב. כך גם חושב השופט וקסברגר. תשמע, זה קפיצת קארטה עם שני רגליים, זה כרטיס צהוב לפעמים. כל המגרש, מה שיכריע בסופו של דבר, זה לאיזה קבוצה יש שחקנים יותר טובים. שמאל, כמו של שכטר, שניים מסתערים עליו, סוס. סלמי, ברקע אוהדים של הפועל פתח תקווה.
אשר הפועל תל אביב להתקפה עכשיו, אין עבירה. סגיב כהן. פתאום בסרקי מחכים למסירה, שריקי הוא זה שמקבל, חיון רוצה שם את הכדור, יש עבירה על שריקי. שמיני העונה בליגה, פעם שנייה ברציפות בהרכב וחמישית בסך הכל, אבל בואו נראה עכשיו את הניסיון הזה של פתח תקווה, והנה הביתה, כדור עובר.